ברוכים הבאים לפרק ה-237 של חולי על כדורגל הפודקאסט. הסופרקאפ הספרדי יחל מחר בסעודיה במפגש הדרבי המרתק בין ריאל לאתלטיקו, וביום חמישי במפגש הקצת פחות מרתק בין ברצלונה לאוססונה. והיום לכבוד המעמד המכובד של ארבע הקבוצות, פאנל מרובע, הרבה זמן לא היה לנו. יוני מונפו, פרשן הבית, מה העניינים? בוקר טוב, מה שלומכם, ברוך השם, הכל טוב בינתיים. מעולה, וחיזוק כפול מאתר של חולי על כדורגל, ירין לילה, אוהד ריאל מדריד, אהלן ירין. אהלן, שלומכם. מעולה, ועוז כהן, אוהד ברסה, מה העניינים? בסדר גמור, כיף להיות פה. לגמרי, כיף שאתם פה, ואני יוסי עדני, ויש לנו אחלה של פרק. יש לנו, כמו שאמרתי, פאנל מרובע, והמלאכה מרובה, הבנתם? ואנחנו ננסה לרוץ בין הנושאים השונים ולתת כבוד לכולם ולכולן. וכמו שאתם רואים מאחוריי, למי שצופה בנו בערוץ היוטיוב, כן? אני על תקן אוהד אתלטיקו, ומי אם לא אבי נימי הגדול מאחוריי. אבל לפני שנתחיל בפרק עצמו, אני רוצה להזכיר לכם לדרג את חולי על כדורגל הפודקאסט בספוטיפיי, אפל פודקאסט ואיפה שרק אפשר. ובפרקים האחרונים אנחנו מקליטים גם את הפרקים בווידאו, אז אתם מוזמנים גם לצפות בנו בערוץ היוטיוב של חולי על כדורגל ולהירשם לשם, וכמובן שלעקוב אחרי חולי על כדורגל בשלל הפלטפורמות, ובעיקר באתר של חולי על כדורגל, שיש לנו פה נציגות מאוד מכובדת, אתר כדורגל.com. כאמור, עוז וירין כותבים שם, ויוני, הייתי מאוד שמח שהיית כותב, אבל אין לך זמן, אה? אין לך זמן לכתוב לשטויות. כן, אתה יודע, אין לי זמן לכתוב, יותר גרוע לארוך, אתה יודע שאני לא סתובל לטקסט, כן, פחות זמין. הבנתי, לא נורא, אבל אתה העיקר פה זמין לנו ונמצא ונוכח. ואנחנו חברים מתחילים מהבסיס, והבסיס אני חושב ש למה להזל הסופרקאפ הספרדי משוחק בסעודיה, וברור לכולם שהסיבה היא כסף. אז ככה, לפני שניתן לכם את רשות הדיבור, קבלו כמה פרטים חשובים לגבי זה, ותודה לאריאל טוויטו שעזר בהצעת הנתונים. הסופרקאפ הספרדי יצא לראשונה מגבול ספרד ב-2018, שוחק במרוקו, ומ-2019-20 יש לנו ארבע קבוצות, וגם לצורך המעמד יצאו לסעודיה. בעונה אחר כך היה את הקורונה, אז זה חזר לספרד, אבל מאז עוד פעם בקורונה בסעודיה. ועד כה הסופרקאפ שוחק בשני צדדים בסעודיה, קינג אבדולה וקינג פייד, שמכילים 60,000 מושבים, והשנה המשחק משוחק בצדדים של אל נאסר של קריסטיאנו רונלדו, הצטדיון שמכיל רק 25,000 צופים, והסיבה לכך שבשנה שעברה הצטדיון היה חצי ריק, 30,000 מושבים, אוהדים הגיעו, ולא רוצים שיהיה תסריט חוזר, והקבוצות מקבלות כמה מיליוני אירו על ההשתתפות בטורניר שם, והסיבה הרשמית היא כביכול להביא את הכדורגל לסעודיה וקידום זכויות אדם ודברים כאלה. אבל נתחיל איתך יוני, פרשן הבית והפרשן הכלכלי שלנו. אז בואו נשים את זה בקונטקסט הנכון. קודם כל יש 30 מיליון סיבות, זה 30 מיליון יורו שמקבל את ההתאחדות הספרדית, שמחולק בין הקבוצות, שרוב הכסף הולך לקבוצות, 5 מיליון בדרך כלל הולך לריאל מדריד וברצלונה, קצת פחות לאחרות. הסיבה היא שבסעודיה רוצים לעשות ספורט וושינג, ורוצים לנקות את השם שלהם מכל השערויות שהם המעורבים, מכל הבעיות. כן, דיברנו בהקשר של המונדיאל בקטר, ואז גם עם כל מה שקורה עכשיו בסעודיה. הם ראו את ההצלחה, והם מדברים על רצון להגדיל את התמ"ג באחוז אחד. אחוז אחד זה המון המון מיליארדים, הם לא משקיעים רק בכדורגל, הם קנו את כל הגולף, הם קנו המון דברים של ספורט, יש להם כל יום אם אתה פותח עיתון ספורט כלכלה, אתה קורא על רכישות חדשות וכוונות חדשות, גם הסופרקאפ האיטלקי שם, היה שערוריה גדולה בסופרקאפ הטורקי שהתפוצץ, okay. ואנחנו יודעים שהם זכרו גם במודיאל בנוקאוט, כלומר הם קיבלו את המודיאל 2024 בלי תחרות, אנחנו יודעים, יש שם תחרות WWE ועוד המון המון דברים, אבל בסופו של דבר זה כסף, כסף ערבי, כסף של נפט, ש הולך להיגמר, והם מחפשים מקורות הכנסה גדולים,
התחילה גם תיירות בסעודיה שלא היה כל כך בשנים הקודמות, ואני חושב שסעודיה ראו את המודל של קטר, ומעתיקים אותו בהרבה יותר חזק. לגבי ההסכם, הוא הסכם עוד 2029, כלומר, בספרד כבר יש, אם אתה נכנס היום לעיתונים הרציניים יותר, לא רק הספורט, רוצים למה טסים לשם ולמה הולכים לשם, יש איזשהו רצון לעשות את זה, אבל החוזה הוא עד 2029, וכנראה הקבוצות ירצו, יצטרכו לנסוע לשם עוד כמה שנים. המתנגד הכי גדול הוא הבעלים של נאפולי, שבכלל לא רוצה, איים שיחרים שנה הבאה את הסופרקאפ, לא בטוח שהוא יגיע אליו, כי כרגע נאפולי לא טובה, אבל הדיון הזה יתחיל להתעורר, אבל עד היום ראינו שבכדורגל הכסף ינצח, וראינו את המונדיאל בקטר עם כל הבעיות שלו. מעבר 2029 נראה את זה שם? את מה, את הסופרקאפ? לא, כרגע הסכם עוד 2029, אני לא בטוח שהסעודים יצטרכו. הסעודים קונים קולות פוליטיים, כמו שעשו את זה גם בקטר, הם מתחברים לכל התחדויות, הם לומדים את זה, הם מתחילים בעצם להתחרות בכוח של קטר הפוליטי. לסעודיה היה מאוד קשה לקנות את ניוקאסל, מי שהתנגד לקנייה הזאת היה קטר מאחורי הקלעים, אז יש פה המון המון כסף והמון המון פוליטיקה מאחורה. באנו לדבר על כדורגל, אבל זו איזושהי הקדמה לנושא הזה. כן, אנחנו רואים איך הכסף של הנפט משתלט הכדורגל, אנחנו יודעים את זה, ראינו את זה עם גספרום ורוסיה, אנחנו ראינו את זה עם קטר, ועכשיו סעודיה, זה התור שלהם, והולך להיות 10 שנים לפחות של המון המון השקעה בכל תחומות הספורט, וזהו, זה הפתיח הכלכלי. לגבי התחרות הספורטיבית, אני חושב שהפורמט הזה מתחיל להצליח, כלומר, יש איזשהו פתאום התלהבות ואיזשהו רצון כן לראות את הקבוצות האלה זוכרות, בהתחלה לא ידעו איך לאכול את זה, לא אהבו את זה שלא קבוצות זה, אנחנו רואים שהפורמט הזה כן מצליח. ההפסקה הזאת באמצע העונה נותן הזדמנות חדשה לפני הסיבוב השני, גם לברצלונה וגם לאטלטיקו, להחזיר לעצמם קצת ביטחון, כי הם לא נראות טוב בחודש האחרון בליגה, ואני חושב שכן יש הרבה עניין בספרד, אני גר פה, אני רואה הרבה עניין ברמה הספורטיבית, לצד ההתנגדות לנסיעה הזאת לסעודיה. כן, טוב, לגבי סעודיה ממש בקצרה, כאילו אנחנו רואים עכשיו את ההשפעה של קצת מה הכסף יכול לעשות, הוא לא יכול לקנות עושר, ויש שחקנים שבאמת פשוט אולי רוצים לחזור לכדורגל. עוז, נשאל אותך, כאילו, איך אתה תופס את הטורניר הזה בסעודיה? זה משהו ש... כאילו, אתה חי איתו בשלום? שמע, א' כל, הטרפת הזאת צריך לזכור שהיא קרתה לא רק בגלל כסף, אלא גם בסוג של ניגוד עניינים. מי שזוכר, הפרשה הזאת עוברת דרך מיודענו, לואיס ובלאס, שהוא פוטר באותה... אותה פרשייה עם נבחרת ספרד אנשים ועוד מיודענו ג'רארד פיקה שקיבל תמורת הדבר הזה, קיבל כמה מיליוני יורו עמלה לחברה שלו קוסמוס. אז אתם יכולים לראות שיש פה בעצם ניגוד עניינים כל כך חריף, כנראה לא בספרד, זה לא עובד שם, אין שם ניגוד עניינים, אבל זה הדבר, ובאופן אישי זה הורס. אני כן מסכים שהתבנית החדשה, הפורמט החדש של הסופרקאפ אולי מוסיפה משהו, אבל בשורה התחתונה, כל דבר שהכסף הסעודי נוגע בו במה שקשור לכדורגל האירופי, אתם רואים שהוא כבר מתפורר, כבר מאבד מהרומנטיקה שלו, מהאותנטיות שלו, מהכל. ירין, אתה בן אדם רומנטי, קצת שהספקתי להכיר, והרגש מדבר אצלך, קודם כל, זה באמת מומלץ את כל הכתבות שלך, גם על קריסטיאנו רונלדו, והשירים, וכדורגל שכונות, והכל, אז לכו תקראו, ודוחות סיכום על ריאל מדריד. אתה מבחינת הרגש, אתה חושב שזה... עוד שלב בסוף עידן התמימות הזה של הכדורגל העולמי? תראה, אני חושב שבסוף אנחנו עוברים פה מכסף לכסף, כי ריאל מדריד זה לא שהיא הייתה אי פעם קבוצה ענייה, אי פעם הייתה הסעודיה שלפני כמה עשרות שנים, שכמו שצ'לסי מאוד לא אהבו,
בגלל כל הכסף, עכשיו זה התחלף לדעתי בפריס סן ז'רמן וסיטי וקטר וסעודיה. אני לא יודע עד כמה זה מוריד, אני חושב שזה כן מוריד מה, זה בסוף הופך את זה להרבה יותר חומרי, וקל מאוד להביא נאמר ב-222 מיליון יורו, וזה כבר נהיה סכום שהוא קובע את הרף, ועכשיו אמבפה שווה גם 250, ואז אלנד יהיה שווה 300, זאת אומרת, הסכומים כבר לא באמת מדברים. הכסף לא, הוא כבר לא פקטור. זה בסוף מי שיש לו, פלורנטינו יכול להביא אותו, ופריז יכול להביא אותם, וסיט יכול להביא את הסכומים האלה, זה בסוף השאלה לאיפה השחקן רוצה. אז הכסף כבר פחות נהיה עניין, אם זה סעודיה, או שזה קבלנות של פלורנטינו, או שזה כבר לא כזה משנה. וברור שזה מתקשר גם לעניין הסופר ליג, זאת אומרת, גם פה אנחנו מתפצלים לתומכי סופר ליג, וזה פלורנטינו וברצלונה ונפולי או יובנטוס, תלוי כל אחד מתנדנד, אבל פלורנטינו כמובן מנצח על כל התזמורת, ויש לנו את כל המתנגדים, שזה הפרמר ליג, שזה כל שאר האימפריות ביבשת, וזה גם משהו שלדעתי צריך לקחת בחשבון, עם כל הסופר קאפ, ועם כל המונדיאל הזה, ועם כל מה שהולך לקרות, זאת אומרת, אני חושב ש-2024 הולכת להיות שנת לפני בכדורגל, לפה או לפה, זאת אומרת, או שפלורנטינו יכול להראות שוב ידי על העליונה, ואני עושה מה שאני רוצה, בסוף, לא משנה אם זה ייקח גם 5-6-7 שנים, ומבחינת הסופר קאפ עצמו, יש חוזה כמובן עד 2029, אני חושב שזה בעיקר מעייף את השחקנים, כמו שברצלונה עכשיו נסעה לארצות הברית עם כל הטיסות האלה וזה, זה בעיקר השחקנים מותשים ומרגישים שהם עוד יותר רובוטים ממה שהם, שהם כבר נמצאים, עם כל המחנות אימונים האלה בארצות הברית בקיץ וכל הדברים האלה, אני חושב שזה בעיקר לשחקנים גורם תחושה כזאת של קצת כזה משחקים בנו ואנחנו... זהו, הם כלים במשחק, ואתה יודע, אנחנו מדברים על ה... על הנסיעה הזאת, ויש שיעור בקיץ, ושנה הבאה יש ליגת אלפות בפורמט חדש, ובקיץ הבא יש את גביע העולם לקבוצות. גביע העולם למועדונים. וכן, וכאילו, וזה פשוט לא נגמר. וכמו שאמרת, יש לנו כל מיני שינויים בענף הזה של זה, יותר משחקים ויותר דברים. אנחנו דיברנו באחד הפרקים האחרונים, יוני, וממש ככה בקצרה לפני שנגיע לסופר קאפ, על השינויים הצפויים בכדורגל העולמי, וההצעה של ארסן ונגר, שאני חושב שבאמת מאוד ריאלית וטובה, ושיכולה גם לשלב בתוכה רעיונות כאלה, כמו נסיעה לסעודיה באמצע עונה. אז ככה, ממש בקצרה תזכיר לנו מה זה ההצעה, ונסיים את הדיון. ההצעה שלה מדברת על חלוקה של העונה ל3 בעצם. אחת זה הזמן שהשחקנים יהיו בקבוצות, 8-9 חודשים רצופים, בלי הפסקות, חודשיים בעצם אומר שיהיו בנבחרות, משחקי מוקדמות, מונדיאל, יורו וכדומה, וזה חודש מנוחה, שאפשר לשחק עם זה פחות או יותר, אתה יודע, כי בסוף צריך גם הכנה לליגה והכנה גם למונדיאל. בסופו של דבר, כל ההפסקות האלה, כן, יש בהם, אתה יודע, ראינו לא מעט שחקנים שנפצעים אחרי טיסות, ראינו לא מעט, כל הנסיעות האלה, הפסקות למיוחד שחקנים, שכמו עכשיו שאתה רואה, שאנשים עושים לאליפות אפריקה פתאום, או לאליפות אסיה, וקבוצות מסוימות מאבדות המון כוח. צריך לעשות סדר, רי ארגון, הבעיה שיש יותר מדי אינטרסים ויותר מדי כוחות, מה שפיפה רוצה זה לא מה שאופה רוצה, מה שאלה רוצים זה לא מה שהמועדונים הגדולים, אופה רוצים זה לא מה שהמועדונים הגדולים, ויש מלחמות מאחורי הקלעים. כרגע בית המשפט יתערב לטובת הסופר ליג, אבל זה עוד רחוק מלהסתיים, וכל עוד זה ככה, תמיד ינסו לארגן גופים כלכליים כמה שיותר טובים, כמה שיותר משחקים, הקולות שהשחקנים לא נשמע, חלק מזה זה באשמתם, צריכים להתאחד, להתארגן, ולקבוע סטנדרטים, אבל אתה יודע, כל אחד גם שם דואג לעצמו, וזה מה יש בינתיים, יוצאים, וזה ננסה ליהנות, אין משהו אחר. לגמרי, ויש סופר קאפ, יש דרבי של מדריד, ויש את ברצלונה, ויש את אוססונה, וככה, כמה נתונים לגבי הטורניר באופן כללי, ואז נצלול למשחקים עצמם. ברסה המובילה עם 14 תארים, יוני בטח מחייך, כן, מחייך, משאירים את התארים הקטנים לברצלונה ולוקחים את ליגת האלופות. ריאל עם 12, אתלטיקו רק עם 2, ואוססונה, השתתפות ראשונה במעמד הזה. לאו מסי, מלך השערים, עם 14 שערים, 20 הופעות. ראול ובנזמה במקום השני ביחד, עם 7 שערים כל אחד.
קריסטיאנו רונלדו רק עם 4-7 משחקים, וגם צ'אבי עם 4 שערים, אבל ב-14 משחקים. מסי כבש הכי הרבה בגמרים של המשחק הזה, ב-7, וגם הכי הרבה גמרים רציפים, ב-4 מ-2009 עד 2012, ואולי יהיו לנו כובשים חדשים, ואחד מהם ג'וד בלינגהאם שעוד מעט נדבר עליו, אולי קיליאן מבפה שגם, אין מה לעשות, זה חייב לדבר. וכמו שאמרתי, בואו נדבר קצת על המשחקים, מחר הדרבי של מדריד ב-9:00, יום חמישי, ברסה וססונה, נדבר כמובן קודם כל על הדרבי, נתחיל איתך יריב לילה, כי ככה ניתן לך את הכבוד להתחיל, ריאל פייבוריטית, אבל דרבי בסוף זה דרבי, וכאילו זה אתלטיקו מדריד, ותמיד יש עניין, איך אתה רואה את ככה יחסי הכוחות במשחק הזה? ברור שפה כל החוקים משתנים, בטח כשזה דרבי, בטח כשזה חצי גמר, אין פה באמת פייבוריטית לחלוטין. אנחנו, למי שזוכר את התמונה המפורסמת של ולוורדה ומורטה מלפני 3 או 4 שנים, שהוא הכשיל אותו שם בתוספת הזמן ונהיה הגיבור של ריאל מדריד. קיבל אדום, קיבל אדום, והוא נהיה שם, הוא שדרג את מעמדו כאיזשהו אגדה פוטנציאלית. מאז הוא רק משתפר, אז אני חושב שריאל מדריד בא קודם כל במומנטום טוב יותר, נכון, כאילו שתי הקבוצות ניצחו בגביע, עברו את המשוכה, האמת שהיא לא כזאת פשוטה, למרות שקבוצות מליגה רביעית או שלישית, אבל הם אף פעם במקומות הביתיים שלהם, עם האוהדים התומכים, זה לא היה כזה פשוט, ובליגה, אחרי אולי משחק העונה, שג'ירונה אתלטיקו 4-3, ג'ירונה מנצחת בדקה 90, וריאל מדריד בא עם 1-0 קטן אבל גדול, עם שער של רודיגר, אז אני חושב שאם אני צריך, קודם כל אני לא מאמר נגד הקבוצה שלי, אז אני כמובן אגיד שריאל תנצח, אבל אני חושב שמה שאתלטיקו תבוא לעשות, היא לא תשנה ממה שהיא עשתה במשחק שהיה אז ביום כיפור, אני לא, כאילו, לא יודע מי ראה אותו, אני לא ראיתי, אבל ממה שככה אחרי זה בתקצירים, אתה רואה שפשוט היא צריכה לבטל את ריאל מדריד. היא באה עם מערך מיוחד, זאת אומרת, צ'ולו בעונה האחרונה הוא מאוד מאוד גמיש. הוא לא בקובה כמו שהוא היה עד עכשיו, בשנים שהוא עושה, בהרבה מאוד שנים שהוא עושה באתלטיקו. ואנחנו רואים שאתלטיקו כובשת יותר שערים, וגם פגיעה יותר מצד שני, אתה יודע. אנחנו רואים את גריזמן וגם את מורטה, אקס ריאל מדריד, שהוא פתאום הופך להיות איזה דוד ויה כזה, ופשוט נותן שערים בצרורות. ואני חושב גם שמה שיקרה זה שג'וד בלינגהאם הולך לשבת עליו, לדעתי איזה רודריגו דה פול כזה, ולהציק לו כל המשחק. כל המשחק לא הולך לתת לו שנייה מנוחה, והוא גם שחקן מעצבן כזה. בקטע כמו שיש לו... יש לו עם מסי, אז הוא הולך לעשות אותו דבר, רק אם ג'וד בלינגהאם הולך לבטל אותו לגמרי, אז קודם כל פה אנחנו נצטרך לראות את הגדולה של ג'וד, וגם ויניסיוס, הם הולכים לתת עליו לפחות 15 פאולים, ואם לא במחצית הראשונה 15. זאת אומרת, הם הולכים להצבן אותו עד שהוא יוציא כרטיס אדום. יהיה מעניין, תודה. לא קשה להוציא את ויניסיוס העונה מריכוז. יוני, אתה בפרקים שהקלטנו האחרונים, אתה די טענת ש... ריאל מדריד מתישהו תדעך, לפחות בליגה, ואתלטיקו תתפוס, אתה יודע, תיכנס לזון שלה, ופשוט גם אמרת שיש לה סיכוי לא רע לאליפות, ביחד עם זאת כרגע הפער כבר גדל ל-10 נקודות, אתה כאילו עדיין חושב שאתלטיקו יכולה להיים... לא, אני חושב שהליגה פתוחה לגמרי, גלמות הפער 7-10 נקודות, לריאל מדריד לקחו 4 נקודות אחרונות ודקות אחרונות בקרנות, אני חושב שכרגע ההבדל העיקרי הוא בספיגה, ריאל שומרת טוב על השאר שלה, קודם כל זה חייב להבין שזה משחק ראשון מתוך 3, הגרלה אתמול יצאה שמינית מהגביע, ריאל אתלטיקו, יש בתחילת פברואר שבוע הבא. זהו, שבוע הבא יש עוד דרבי בגביע, ובתחילת פברואר אתה משחק ליגה. נכון, אמרתי, בתחילת פברואר יש משחק, באתי להגיד, משחק ליגה שאני נוסע אליו בברנבאו, אני חושב ליגה עוד פתוחה, ריאל לא מספיק כובשת והורסת, הוא ככה נקודות בקלות, שאני יכול להתחיל לחשוב שהפער הזה הוא לא יכול לסגר, יש גם מפגשים ישירים. נכון. ברצלונה ואתלטיקו בנפילה בחודש האחרון, אבל לא הייתי סוגר את הליגה, יש עוד הרבה זמן, וחירונה גם נהדרת,
בלי קשר. הסדרה הזאת מאוד מאוד מעניינת, אני חושב משחק שירי נגע בו, ריאל לא נגעו בכדור במשך רוב הדקות המשחק, ראיתי את המשחק, 70 דקות, אתלטיקו הייתה יותר טובה, היה רגע של מומנטום אחרי ה-2-1, שכמעט ריאל לשוותה, אבל באמת אתלטיקו הייתה 2-3 רמות מעל ריאל מדריד, ניצלה את הסגירה הלא נכונה של גרסיה, הוא ברח שם בין הלאה, כל הגולים היו אותו דבר, הרמות הצדדים ונגיחות של מורטה, משהו שצ'ולו שם לב אליו, אבל נגעת בנקודה חשובה, אתלטיקו השנה הרבה יותר התקפית, הרבה יותר יוזמת, וסופגת המון שערים, השאלה אם דווקא במשחק הזה, סימונה יעשה את סימונה הישן, אתה יודע, נבוא קצת יותר מבוקר, יותר מסוגר, וישחק אולי, אתה יודע, התוצאה. הדבר הכי מטריד אותי בתור ריאל מדריד זה החזרה של ויניסיוס דווקא, אני חושב שכשויניסיוס חזר, יצר בעיה לריאל, כי הוא בעצם חוזרים ל-4-4-2 של היעלום, שלא כל כך עבד בתחילת העונה, בתחילת השטף המשחק, בתחילת סגנון המשחק, ריאל לא נראה טוב, אני חושב שהוא מזיז את רודריגו בעמדה הטובה שלו, אני חושב שויניסיוס בספרד לפחות, בטח משחקי חוץ, לא מתפקד, גם בגלל הקהל שמציק לו, גם בגלל מה שירין הצביע על היריב שמתלבש עליו, וגם כי הוא לא בדיוק חלוץ שלי, הוא יותר שחקן כנף, ב-4-4-2, הוא לא מוצא את המקום שלו, לכן אני לא כזה אופטימי מקצועית, אם היה 4-3 רגיל, דרך אגב, הבנו גם את דיאס בהרכב, שהוא היה, אני חושב, השחקן הכי טוב בחודש האחרון, לא יודע להגיד לך, משחק פתוח לגמרי בסך הכל, כאילו, אני לא חושב שיש איזשהו יתרון לריאל, למרות הפער בטבלה, ולמרות שהיא מנצחת בתחילת השנה, ואני חושב שאתלטיקו תבוא שחק רגיל, לא שחק סגור. כמו בעבר. זהו, נקודה לגבי ויניסיוס, צריך לזכור, בן אדם חזר חודש לפני הצפוי, כלומר הוא היה אמור להיעדר חודשיים וחצי מהפציעה בהמסטרינג, והחזירו אותו חודש לפני, וכבר במשחק הראשון הוא עשה 60 דקות, פתח בהרכב, זה משהו שאני פחות אהבתי, כי גם אתה נותן לשחקן להגיע חודש, לחזור חודש לפני, אתה נותן לו שחק בהרכב 60 דקות גם, אתה יודע, נתת מנוחה בגביע, אבל אני הייתי מאוד נזהר. וגם שהקבוצה, שריאל מדריד נראית יותר טוב. כן, במיוחד לא שלא צריכים יותר. כן, אז תנו לו את הזמן, אין לחץ. עוז, איך אתה בתור רועד ברסה, רועד העונה, כי אתה בדיוק באמצע כזה. גם עונה לא טובה, אבל עוד 3 נקודות הפרש מאתלטיקו. איך אתה רואה את שתי הקבוצות, העונה של שתי הקבוצות עד עכשיו? נגיד ככה, במילה אחת דיכאון, כרגע דיכאון, ביותר ממילה אחת אני חושב שהתואר הזה, אני חושב ששצ'אבי ישים עליו הרבה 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 דגש, למרות שזה תואר שהוא, לא שלא נחשב, אבל התואר שולי יחסית, אני חושב שזה תואר שיכול רק השחייה שלו יכולה לייצב את הספינה שככה נוטה לשקוע. הרבה הרבה אנחנו נגיע תכף לברצלונה וצ'אבי, המעמד שלו אפשר לומר שהוא כבר מתחיל, הכיסא שלו מתחיל לראות במשרד, ועצם השחייה שלו במיוחד אם זה יהיה אינשאללה, יהיה בגמר נגד ריאל מדריד בקלאסיקו, אז זה יוכל מאוד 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 להרגיע את המצב. כן, לגמרי, ואתה חושב שריאל מדריד פייבוריטית במשחק הזה ותתקדם לגמר? לחלוטין, ואני לא אומר את זה כי אני לא רוצה לעשות נחס גם, אבל ריאל מדריד, אני חושב שהיא פייבוריטית יותר גדולה ממה שחושבים. אתלטיקו כן יכולה לעשות בעיות, אבל אני מזכיר גם, דיברתם על המשחק ביום כיפור של הדרבי, ו גם במשחק הזה שהוא היה, אפשר לומר, אני לא עולה למשחק פחות טוב של ריאל מדריד העונה, גם במשחק הזה, המנטליות שלהם והווינריות שלהם, הייתה מאוד מאוד קרובה להחזיר אותם למשחק, רק המנטליות שלהם. לא משנה באיזה כושר הם ובאיזה מצב הם, המנטליות שלהם, במיוחד בטורנירים שהם נוקאוט, היא מאוד מאוד משפיעה. אז אני חושב שגם בגלל העובדה הזאת, וגם בגלל שהם רוצים למקום על השנה שעברה, וגם להתחיל לקטוף תארים, וגם בגלל היכולת, ריאל פייבוריטית, צערי.
לגמרי, שחקני מפתח במשחק, לפני שנתקדם לשחקן מפתח שאמור להיות בעונה הבאה, יוני, אתלטיקו, דיברנו על מורטה, שמע, כאילו, לפעמים בגרסה הטובה ביותר שלו, שהוא בזון, וראינו אותו נגד ג'ירונה, מדהים, שמע, אני אומר, זה טופ חלוצים בעולם, אבל הבעיה שכאילו, הפיק שלו יותר מדי קצר, כאילו, זה לא... אתה רואה אותו יציבות לאורך עונה שלמה, אבל בפוטנציה שלו הוא חלוץ טופ, הוא שלם, הוא מהיר, הוא טכני, יש לו מיקום נכון, כאילו הוא טוב. אתלטיקו משחקים על היתרונות שלו, הוא טוב מאוד בקרוסים, מקביעים המון המון כדורים השנה, משחקים עליו המון, הוא מוצא את השטחים שלו, מול ריאל הוא מצא את זה פעמיים באחור בין אלבה בזמנות פתח בגנצמן גרסיה. אני חושב שהוא מסוכן מאוד, אבל יש הרבה שחקנים באתלטיקו. מולינה בעונה נהדרת, דפול מצא את המקום שלו, גריזמן נהדר, אני חושב קבוצה טובה מאוד, אני לא חושב ששוב, הם השנה עושים שינוי אחרי עשור בערך של סימאונה מאוד מאוד הגנתי, והשינוי הזה, הם לא מצאו את האיזון שהוא צריך למצוא שם בקבוצה, ולכן הם סופגים המון המון שערים, אובלקים נתונים חלשים מאוד השנה בשער, זה שונה לגמרי שאתה משחק, שיש הגנה, מאוד מאוד בטוחה, לעומת שאתה משחק עם המון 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 שטח וחורים. אני חושב שסימונן לא מצא את האיזון, אבל מבחינה התקפית ויכולת, אני חושב שלאתלטיקו יש הרבה כלים להציק לריאל, וצריך להבין שבסוף זה משחק אחד, זה טורניר קצר, זה לא ליגה, ואני כן חושב שהוא פתוח לגמרי במשחק הזה. אלה שחקני המפתח של אתלטיקו, אלה שחקנים הכי טובים באתלטיקו, אבל שוב, אם יהיה חורים והם ישיכו לספוג כמו שהם ספגו עד היום, אז יהיה להם קשה מאוד מול ריאל מדריד, מול כל הקבוצה, בטח מול ריאל מדריד, במשחק הכרעה. אני חושב שחשוב גם להוסיף פה, כן. על מורטה, שמעבר לאתלטיקו, אנשים שצריכים להיות מאוד שמחים מזה, זה אוהדי נבחרת ספרד, ומאמן נבחרת ספרד, כבר תקופה ארוכה מאוד, שנים, אני חושב שמאז פרננדו טורס ודוד ויה, לא היה לספרד חלוץ טופ, חלוץ היה ג'רארד מורנו, ופה קצת נותן, אבל זה לא משהו שהוא קבוע, וגם ג'רארד מורנו מאוד פציע, ועכשיו לקראת היורו, לקראת הקיץ, אם מורטה מסיים את העונה הזאת עם נגיד 20 שערים או פלוס, וזה לא כזה מופרך, יש עוד חצי עונה, אני חושב שהוא יבוא במומנטום מעולה, ונבחרת ספרד גם מאוד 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 שמחה על זה שהיא מצאה לעצמה סוף סוף חלוץ אחרי כל כך הרבה שנים. כן, אתה יודע, לפעמים זה היה חסר הגרוש ללירה בנבחרת ספרד, מניעים כדור, אבל אין כאילו תכלס מי שישים את הגולים. אני, אתה יודע, אני מאוד מחבב את מורטה, תמיד חיבבתי אותו גם כשהיה ביובה ובריאל. בקצרה, ירין נילה, ג'וד בלינגהאם, השחקן מפתח שלך, או שאתה רוצה להפתיע? כאילו, תהיה קצת יצירתי. לא, אני מפתיע, אני לא באתי להיות בנאלי. אז אני הולך על שחקן שדיברת על מקודם, על ולוורדה. אני חושב שדווקא המשחק הזה מול אתלטיקו מדריד, בין נוקאוט, בין חצי גמר, זה המשחק שלו. אין שחקן שהוא יותר נראה לי פיזי וחייתי, ולא רואה בעיניים כרגע בסגל, אולי רודיגר, אבל ביחד הם צריכים באמת לעשות את השינוי בריאל מדריד, כמובן שרודיגר בהגנה כסלע איתן, ווולברדה ה-50-50 הזה, והריצות שהוא נותן, מי ש... אני לא יודע מי שם לב, אבל אני חושב שבמשחק מול מיורקה, בערך בדקה 60-65, לוני נתן לו כדור 60-65 מטר, ווולברדה השתלט עליו והתחיל לרוץ, זאת אומרת, הוא שורף את המשחק, אני חושב שהוא השחקן שרץ אולי הכי הרבה בריאל מדריד, בהנחה שויניסיוס לא משחק. שחקן עם כושר מדהים, יש לו רוח לחימה מטורפת, את הגארד שרוע, נכון? גארד שרוע של אורוגוואי, וזה מה שריאל מדריד צריכה להביא פה, בטח מול סימאונה, בטח מול אתלטיקו, זה משחק שהוא מסתכם על רוח ונשמה ושל מועדון, והוא מביא את הרוח הזאת לגמרי. אם הוא יהיה, יתעלה על עצמו, למרות שרוב המשחקים שלו השנה הם קצת כאלה נחלשים, כי ג'וד בלינג גם תופס את המקום של הכותרות, וגם ויניסיוס, אני חושב שאם הוא ייתן את העבודה שלו והוא יבעט מרחוק, שלא יבעט לבעוט מרחוק, הוא שלא יפחד, יש לו טילים,
נותן ביתה אחת, דיברנו על זה שאובלק בעונה לא כזאת טובה, זאת אומרת לא כזה מופרך העונה להכריע אותו גם מרחוק, אם ולברדה נותן משחק טוב, אני מאמין שריאל מדריד גם מנצחת את זה יפה. טוב, להתקדם בהמשך ניתן אמורים. טוב, אני חושב שחייב לדבר, כי אין מה לעשות, הסאגה הזאת לא עוזרת אותנו, ועשינו פרק, אני ויוני, מה יקרה ב-2024, ואני הערכתי שקיליאן אמבפה לא יגיע לריאל מדריד, יוני שכן, והשבוע סנטי אונה, עיתונאי צרפתי, מאוד אמין יש לומר, לא כמו כל אתה יודע, החשבונות האלה שרוצים, רצים סתם להמציא שמועות, מפרסם על סיכום של אמבפה עם ריאל מדריד, ואומר שאמבפה ישחק בריאל מדריד בעונה הבאה, ובסביבתו של החלוץ, אומרים שמהירו להוציא הודעה לתקשורת, ואמרו שאין שום סיכוי. ויש לציין שסנטי אונה היה אחד הראשונים, אולי הראשון שדיווח על הערכת חוזר של אמבפה בפריז בקיץ, אז ככה שהוא לא סתם היה ממהר לעשות, לצאת עם זה. ירין לילה, יש שם מונולוגים, יש לך איזה מונולוג, אחד הוא בשלוף שם? יש לי איזה מונולוג, יש. נו, אז יאללה. אני יודע מה יוני חושב, וחשוב לי לדעת מה אתם חושבים. אז עד שאני אמצא אותו, יוני, אתה יכול לספר לנו מה אומרים ככה בברצלונה ובספרד, מה בעצם מספרים שם? כי אתה יודע, אנחנו אוהבים, דיווח אחד הוא בליברפול, דיווח שני הוא מעריך חוזה פה בעסקית, כותבות מתערבבות, אז מה מספרים שם בספרד עד שאני אפתח את המונולוג? פה יש פה אינטרסים, פה אמבפה מביא המון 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 טראפיק, וכולם פשוט ממציאים דברים, מדברים דברים, ואף אחד לא יודע באמת מה קורה. זה טוב אם מה אתה, צ'ינגריטו שנתיים חגג ברייטינג מטורף פה ועשה כספים במסלמות, רק לציין את זה שהוא מגיע עם הטיק טוק הזה, הטיק טק טיק טק, כאילו רק הגיע, אמרקה עם איזשהו קידומים וזה הביא, זה בסוף, באמת, מוכרים אשן אני קורא לזה, אף אחד לא באמת יודע מה אמבפה יעשה ומה הרצונות, באמת כל אחד מנסה להרוויח את לחמו עם הדיבור הזה. מדברים מכל מיני כיוונים, ברצלונה דווקא פה ספורט וכבר לא מתעסקים במדריד ואמבפה, אבל במדריד התקשורת חוגגת, כלומר, מעצימים את הסיפור הזה ועושים המון המון רעש, כי זה מביא המון המון טראפיק והמון המון זה, אבל חייב להגיד לך, שמתחילת השנה עסוקים בג'וד בלינגהאם, הופכים את ג'וד בלינגהאם, ממתגים אותו בתור נער הזהב, ויש טיפה הירגות של כולם, מבחינת ריאל מדריד, ומה שמשדרים, שהולכים אחרי האיש הזה שנמצא פה מאחוריי, וזהו. יש טיפה רגיעה, אבל באמת שהמון המון המון מהעיסוק באמבפה, היה כלכלי, נטו, טראפיק, למכור פרסומות פשוט, ואני לא חושב שמישהו באמת יודע, זה הכל הערכות. אני בתחושה שלי, אני חושב שאמבפה צריך להבין שפריז סן ז'רמן מזיקה לקריירה שלו ולמורשת שלו. לכן אני כן חושב שצריך לעשות שינוי, ואני לא אתפלא אם הוא באמת ישקול דברים פרמייר ליג ומריאל מדריד, או כל קבוצה גדולה אחרת, אמיתית גדולה, כי פריז סן ז'רמן קטנה עליו, כאילו רואים את זה שזה לא מצליח לשום דבר, גם אם הוא יזכה איכשהו בליגת אלופות, זה לא יקרב אותו לאן שהוא צריך להיות, לאן שהוא רוצה להיות. זה השינוי הגדול. יש לציין שאתה אמרת שהוא כן יגיע בסוף. אני אמרתי כל השנים שהוא לא יעזור, שהוא יישאר שם. השנה אני חושב שהקריירה שלו מאוד מאוד קרועה שם. זה לא מוביל אותו לשום מקום, אף אחד לא מעריך את מה שהוא עושה, כמו שמגיע לו שיעריכו אותו. הוא לא, תראה מה ג'וד קרה לו, בשינוי, אף אחד לא חשב שהוא כזה טוב, אף אחד לא האמין שהוא כזה טוב. ודרך אגב, גם היה שינוי טקטי, הוא יותר טוב לשער, אבל תראה מה ג'וד בלינגהאם לא הפך להיות, הפך להיות נער הזהב של הכדורגל העולמי, אי אפשר להשיג את זה אם אתה לא בריאל מדריד, אם אתה לא בברצלונה, אם אתה לא במנצ'סטר יונייטד, ואולי מועדון אנגלי אחר. אין עוד מועדונים כאלה, לא יעזור, עם כל כך הרבה אהבה, עם כל כך הרבה קהל, עם כל כך הרבה תקשורת, עם כל כך הרבה אזכורים. יוסי, שים לב, פעם קודמת דיברתי על, במונולוג הקודם שעשיתי, דיברתי על קיליאן אמבפה וקריסטיאנו רונלדו. זה היה ככה על הבחור פה, ועל ההיסטוריה שהוא עשה בריאל מדריד, ככה דיברתי על ההשוואה ביניהם, והפעם אני מביא משהו אחר. אני מביא שקיליאן אמבפה לריאל מדריד, זה כמו הקראש הראשון שלך מכיתה ט'. שים לב, קיליאן אמבפה לריאל מדריד, זה כמו הקראש הראשון שלך מכיתה ט'.
מהרגע שראית אותה, אתה לא מפסיק לחשוב עליה. כבר שנים שאתה ניגש באדימות, אבל לא עושה את הצד ומציע לה לצאת. פה מבקש להעתיק מהמחברת, שם נפגשים ביציאות עם חברים משותפים, אבל בתכלס, אתה לא מביא את עצמך להציע לה לצאת איתך. אבל השנה החלטת שזהו, חלס. עברו 3 שנים, אתם כבר לקראת הנשף של י"ב, והגיע הזמן. אם אני לא אעשה את זה עכשיו, מישהו אחר יקדים אותי וישבור לי את הלב. אתה כבר מדמיין איך אתם מגיעים יחד ליציאות, עוברים לגור יחד ולבסוף תתחתנו ותקימו יחד משפחה. זה לגמרי meant to be, ככה לפחות כולם אומרים. קיליאן אמבפה לריאל מדריד זה כמו הקראש הראשון שלך מכיתה ט'. מהרגע הראשון שהוא התחיל לעשות הקסמים שלו במדי מונקו, העיניים ננעלו על הילד הצרפתי. התמונות עם הפוסטרים של קריסטיאנו רונלדו בחדר רק מחזקות את הרצון. כבר שנים רבות שריאל מדריד מגששת, בודקת, אבל בסוף כלום לא יצא מזה. פה מגישה הצעות, שם מגישה שכר עתק, אבל בתכלס כלום לא קורה. אבל השנה החלטתם שזהו, חלס. עברו בערך 5 שנים, וכבר לא מוכנים לחכות לו. אם לא נעשה את זה עכשיו, מישהו אחרי יקדים אותנו, וישבור לאוהדים ולפלורנטינו פרז את הלב. כולם כבר רואים אותו במדי הבלנקוס, מקפיץ כדור בברנבאו, לוקח ליגת אלופות, ומנסה לגרד את השיאים של האקס המיתולוגי, קריסטיאנו רונלדו. זה לגמרי meant to be, ככה לפחות, כולם. יפה מאוד, אבל דבר אחד לא הבנתי, מי הבחורה כן. ומי הגבר? מי הבחורה ומי הגבר? אפשר, לא, כאילו זה הולך לשני הכיוונים, אתה אומר. ריאל מדריד מחזרת, ריאל מדריד היא לגמרי המחזרת פה, כי אני מבפה עושה את עצמו out to get. מה זה הדבר הזה, מה זה הסיפור הזה? לגמרי. טוב, רק עוז, תסכם לנו ככה את הדיון מנקודת מבטו של אוהד ברצלונה, אתה חושב ש... כאילו... אני מניח שיש איזה, אין מה לעשות, כביכול פחד מסוים שאמבפה יגיע וריאל תהפוך לבלתי מנוצחת, בלתי שבירה, אבל יכול להיות שתמיד תחרות עושה טוב לשוק וגם לברצלונה בסופו של דבר. אם אני יכול רגע לתת את הטייק שלי על המונולוג של ירין, אני רק אומר שאמבפה זה כמו הבחורה הבלתי נסבלת הזאת שמשחק לך בלב, ועד בסוף הולכת עם הגבר העשיר עם הלמבורגיני. תשמע, זה מה שקרה עד עכשיו בטלנובלה הזאת. זה מילולית מה שקרה בארבע שנים האחרונות, או בשלוש שנים האחרונות, כבר לא סגור כמה זמן. זה כאילו, יש תחושה שהיה את השמועות עליהם בפה לריאל מדריד, ואז נברא העולם. כאילו, אני לא מבין באמת איך אוהדי ריאל מדריד סובלים את הדבר הזה, ולא אומרים לו, חביבי. לא צריך. חביבי. ואני חושב שגם ריאל מדריד במקום, עכשיו שהיא בעונה טובה, להגיד לו, חביבי, אנחנו בעונה טובה, יש לנו התקפה מתפקדת, יש לנו שחקן חד פעמי, או שאתה בוחר ריאל מדריד, או שאנחנו נסדר בלעדיך, יש מספיק שחקנים טובים, הזכרתם באחד הפרקים הקודמים שריאל מדריד מתעניינת באלן, אולי באלוורז, כל הזמן יחרוש את השמות ירוקה מאוד, אבל אני חושב ש... בשורה התחתונה, ריאל מדריד לא תפסיד כרגע, זאת אומרת, היא לא חייבת אותו כמו שהייתה חייבת אותו בשנה שעברה. אז זה היה באמת עם ההפסד האליפות ועונה פחות טובה, ולא לקחת ליגת האלופות אחרי שנהפך להיות הרגל, והעונה שאנחנו רואים שדברים הולכים לריאל מדריד, יש להם את המנדט להגיד לאמבפה, אתה צריך לבחור. ולשאלה שלך, האם יש פחד שזה יקרה? בוודאי. אפשר לומר שאם ריאל מדריד יהיה את ההתקפה הדמיונית של ויניסיוס, איכשהו לסדר את זה, ויניסיוס, בלינגהאם ואמבפה, אפשר לומר ביי ביי לתארים בשנים הקרובות. עוד מעט נגיע לברצלונה והמצב שלה, אולי לא הכל שחור, אבל אני באמת מסכים איתך ודיברנו על זה מספיק, ובואו נחכה לפרק הבא, בסאגה, טלנובלה, ההחלטה, מה הם בפייך לי. טוב, בואו נתקדם, יום חמישי, ברצלונה מול אססונה, ועל פניו זה נראה מסתכל, אססונה מקום 12 בליגה, אבל מה אני אגיד לכם, ברצלונה לא נראה טוב, וגם ראיתי חלקים מהמשחק גביע,
מול ברבסטו, וכאילו, וגם אתה מסתכל על הנתונים ותחושה שלה, שזה לא היה משחק קל, ופתאום קבוצה מהליגה הרביעית עושה לה, מגיעה להמון מצבים, ואתה אומר, כאילו, בסדר, התלהבות, גביע וזה, אבל כאילו, היה פחות או יותר אותם מצבים, ו-XG והכל, ואני אומר, אם נגד קבוצה בגביע, והליגה הרביעית היא מסתבכת, סליחה, אז גם נגד אוססון, כביכול הקטנה והצנועה והפחות טובה, זה לא יהיה משחק קל, למרות שכאילו על פניו זה יחסי כוחות ברורים. עוז, אתה כתבת לאתר של חולי על כדורגל, כתבה מאוד מקיפה וארוכה, יחד עם איציק יעקובוב שלנו, על כל הבעיות של צ'אבי העונה, ויש לא מעט, כתבתם את זה לפני איזה חודש, נכון? אבל זה עדיין רלוונטי. כן, עדיין רלוונטי ובועץ. זהו, אז בואו תספר לנו על הבעיות, שלל הבעיות, ומה השתנה בחודש האחרון, אם לטובה או פחות לטובה. בגדול הבעיות הן שהבעיה הגדולה, אם אפשר להגיד, זה שצ'אבי והקברניטים, לפורטה והצוות המקצועי, לא מצליחים לכבות את השריפות שפורצות העונה, ויותר גרוע, פורצות שריפות חדשות, זאת אומרת, וזה שריפות שאפשר להגיד בכנות שהתחילו כבר בעונה שעברה, זה נורות הזרה שאפשר לומר בפן ההתקפי, שאנחנו לא מסוגלים לשים כדור ברשת. אני מזכיר לכם שגם בעונה שעברה שהייתה טובה ולקחנו אליפות, במשחקים האחרונים בחצי השני של העונה זה היה ממש, זה היה לקושש 1-0 ו-1-0. זהו, דיברנו על זה בשנה שעברה, יוני, מלא 1-0ים. מלא 1-0ים, ומה שפתר את העניין הזה, ומה שנתן את האליפות לברצלונה, זה ההגנה הבאמת מושלמת שהייתה לעונה. והעונה שההגנה לא טובה, אז רואים בדיוק מה שנגיד הבועה מתפוצצת. אז רואים שגם גם בהגנה זולות, זה נראה פשוט לא אותה קבוצה, אם אנחנו רואים את הירידה ביכולת של בעיקר קונדה וקריסטנסן, למרות שהיה צריך לצפות לסוג של שדרוג, הגיע בסך הכל שחקן אחרי שנים, שחקן בקליבר העליון ביותר, ג'ואו קאנסלו, אבל בשורה התחתונה דברים לא עובדים בהגנה, פשוט לא עובדים, זה נראה כאילו זה לא אותם שחקנים שהיו שנה שעברה, זה נראה דברים לא מתואמים, גם אראוחו וגם קונדה, כולם בירידה ביכולת, אפשר לתלות את זה על עניין של ביטחון, שדברים לא עובדים, אז גם בהגנה פתאום הרגליים רועדות, לעומת שנה שעברה שכבר דברים נראו הרבה יותר בטוחים, בהתקפה. אז זהו, לפני שאתה עובר להתקפה, את כאילו הזכרת את שחקני ההגנה, וגם השוער, גם טרשטגן לפני הפציעה, קיבל גולים מצחיקים, מה זה היה, נגד ג'ירונה, או כאילו ביתה מאוד קלה או פשוטה מחוץ לחווה, או סליחה אם אני טועה במשחק. ג'ירונה זה היה הרבה לפני שהוא נפצע, אבל כן. הייתה שם איזה ביתה מרחוק מאוד, זהו, אחד המשחקים, לא משנה, בקיצור, גם הפציעה וגם פניה לא בדיוק ממלא את הראש. יחד עם זאת צריך להגיד שגם בתחילת העונה שהוא היה בכושר פחות טוב, זה א', גם בגלל ההגנה שפתאום מתחילה להיות מסננת, וגם בכושר הפחות טוב שלו הוא שוער ששווה נקודות. הוא שוער שגם ביום רע שלו הוא יכול פתאום לתת את ההצלה הזאת עם קו השאר, הצלה משוגעת, זה משהו שאין להרבה שוערים. ולגבי עניין קיפניה, אנחנו לא מופתעים ולא מוחזרים, כאילו... כאילו אתה ידעת שזה מה שיהיה. תוציא חזה אוף מהפריזר אחרי שנתיים, לא יצאתם. לא, אז בדיוק מזכיר לי ששכחתי חזה אוף בתנור ואני צריך להוציא אותו, אבל אמרת בהתקפה ויש לא מעט בעיות, ועכשיו מצד אחד זה מעודד שאתה מגיע למצבים, והמון מצבים, ברסה הייתה אמורה לכבוש 43 שערים בליגה, והיא כבשה רק 36, ואחד השחקנים שבאמת אחראים
לשיא הזה, להישג השלילי, זה רוברט לבנדובסקי, דיברנו על עונה די מזעזעת בסטנדרטים שלו, 8 שערים בלבד, כשהוא היה אמור לכבוש 11.83, הפרש של כמעט 4 שערים בין השערים בפועל לבין השערים הצפויים. עכשיו, אני אומר, עונה שעברה עוז, הוא היה בעונה נהדרת, מלך שערים, וירידה דרסטית כזאת היא לא קורית בעונה אחת, כלומר, זה כאילו זה תהליך של כמה שנים שקרה לו בכמה חודשים. אתה אופטימי שעוד יכול להפוך את הקערה על פיה, כמו שאומרים? א', אין לדעת, במיוחד שזה שחקן גדול, אנחנו רואים שפתאום יש שחקנים שהם, הזכרתם מקודם את מורטה, אני חושב שזה דוגמה טובה לשחקן שהוא פתאום, פתאום כמו איזה אוף חול, פתאום נותן 11 שערים בעונה, אבל בכנות אני לא חושב, גם בגלל הגיל שלו, ושוב אני חושב שיש פה איזה משהו מנטלי, אתה אמרת מקודם יוסי שהוא היה בעונה מאוד מאוד טובה, אני אדייק את זה, הוא היה בחצי עונה מאוד מאוד טובה, בחצי הראשון של השיעור, בחצי הראשון של העונה פחה, ומשהו קרה באמצע העונה וקוראים למונדיאל, ואני חושב שהקמפיין המאוד מאוד לא טוב מבחינתו, לא... משהו קרה לו חזק בצורה המנטלית, זה מרגיש כאילו הוא שבע מאוד, הוא כבד מאוד, הוא גמלוני מאוד, זה כאילו הוא הכין את עצמו מנטלית חזק בחצי הראשון למונדיאל, ופתאום בחצי השני כבר אין לו, כבר, הוא כבר מרגיש שהוא לקראת בעונה הבאה אולי מעבר לקבוצה פחות תחרותית, וזה הכל, אז אני לא... זהו, למרות שיש לו, אתה יודע, חוזה מאוד גבוה ולעוד 3 עונות זה, אם אני לא טועה, או 2. יוני... זה לא ייגמר שם. זהו. אלא אם כן, אתה יודע, פתאום הוא יחזור לכבוש. יוני, איך אתה רואה את הירידה התלולה הזאת בכושר של לבנדובסקי? קודם כל, אתה יודע, בסוף יש עניין של גיל. קודם כל, בתקשורת פה, קוטלים אותו כבר הרבה מאוד זמן. גם כל התקשורת נגדו, כל הקהל נגדו, בונים הרבה על ויקטור רוקה, מבחינתם נחשב סוס גמור. לא, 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 אין לו תמיכה פה בכלל. אבל מהרגע שהוא התחיל להחזב, הם פשוט נכנסים בו, אני לא זוכר, ירידות כאלה של התקשורת פה לשחקן. אולי היה ככה תקופה מסוימת על דיון, כשרצו להוריד אותה, את השכר, שבאמת, פשוט פוצצו אותו בכל מיני כתבות, תורי דעה, אוהדים וכדומה, עשו לו עוול. אני חושב שפה יחסית לעומת היכולת זה די מוצדק, כלומר באמת אנחנו רואים התרסקות ביכולת, ובונים פה הרבה על רוקי, גם בשיווק, גם במחירת כרטיסים, אתה רושם את המחיר, אתה רושם את השם של רוקי היום, אתה מקבל 50% הנחה, תבין עד כמה, בונים עליו, ועד כמה משווקים אותו, ועד כמה רוצים משהו חדש. אבל אני חושב שרוב הבעיה של ברצלונה, שהיום במצב של הכלכלי, כשיש פצועים, אין תחליפים בספסל, הסגל מאוד מאוד מדולל, הקסמים האלה של להעלות ילדים מהאקדמיה, זה יכול לתפוס לכמה משחקים, זה לא יכול להחזיק מים. ברצלונה היום בלי גבי, בלי פדרי, בלי בלדה, בלי טרשטגן, זה המון המון שחקנים שאתה לא מוצא מחליפים, ראינו את האיכות בשער שיורדת, אין מחליף לפדרי, אין אפילו מחליף לגבי, שהוא זה, אני חושב שהשחקנים שברצלונה יכולה להביא, זה כל מיני התפשרויות, זה לא השחקנים שהיא רוצה, אפילו שחקנים של 20 מיליון יורו, הם מתקשים כרגע להביא, וצריך לדעת שבשנים הקרובות זה מה שיהיה, הם צריכו לפגוע ברכש, אחרת יהיה להם תקופות מאוד מאוד קשות, והצטרכו להמר על צעירים, עם פדריץ זה הלך מעולה, אבל קשה להתחרות בכל כך הרבה מפעלים, כל כך הרבה תחרויות, בלי גב כלכלי יותר חזק, לבה הביא את האליפות שלה שעברה, היה מאוד מאוד דומיננטי, אבל כנראה שזה הסוף שלו, כי מי שיקבל הרבה הרבה במה והרבה הרבה דקות, זה ויטור אוקר, וב-4-3-3 אין מקום לשני חלוצים, קשה לי לראות אותו חוזר. כן, אני עדיין לוקח את... יחפשו למכור אותו אפילו לסעודיה בסוף שנה, לא חשוב לקבוע את החוזה שלו בברצלונה. הייתי מסכים איתכם לחלוטין אם היה מדובר בשחקן אחר.
יחד עם זאת, לבנדובסקי הוא מקצוען על ספורטאי ברמה גבוהה ביותר, ואני חושב... יוסי, שכולם נגדך, תקשורת, אפילו מאמן מתחיל להתבטא נגדו. זהו, אבל יש לו כמה נקודות שאני כאילו חושב, א', זה המנטליות החזקה שלו, למרות מה שאמרת עוז, ואני חושב שדווקא ההבאה של רוקה תציג פה משהו מחדש, כי יגיד, בוא'נה, יש לי, המקום שלי לא מובטח עכשיו בהרכב, אני חייב להיות יותר חזק, אנחנו גם רואים אותו גם במשחק גביע, נורא מעודד ונורא רוצה, זה דברים שחשובים, הוא לא נכנס לאיזה מראה שחורה, טוב, אני חייב, טוב, ואם אני לא טוב, אז לא אכפת לי משאר השחקנים, אני כן חושב שהתחרות הזאת, וזה מצחיק לומר על ילד בן 18, שיכול להיות הבן של לבנדובסקי, שיש תחרות, אבל יש פה תחרות, ותחרות בריאה, ואני חושב שזה דווקא כן יכול להציג בלבנדובסקי משהו, גם מבחינת סגנון המשחק, אנחנו, לך תדע, אולי גם רוקה ולבנדובסקי ישחקו ביחד, כשרוקה יהיה קצת החלוץ שבא מאחור, עם הפנים לשער. מה זה? אני לא מקבל כל כך את הנקודה של התחרות. יש עניין של מה הגישה שהמועדון רוצה, גם אתה יכול להגיד ג'וד ומודריץ', שג'וד הגיע, הזיזו את לוקה הצידה, ואם ברצלונה בולה באמת על רוקה, לא יהיה להם שום בעיה להזיז אותו הצידה בשביל לתת את הבמה לעמדה חדש. כן, אבל בסוף יוני, בלינגהאם סיפק תוצאות וקבלות, וכשאתה יש לך את זה, נכון, אז אתה... בתקופה הקרובה ינסו להריץ את הילד, ינסו לתמוך בו וינסו לתת לו על חשבון מישהו אחר, על חשבון מישהו אחר זה לבנדובסקי. אין לברצלונה שום סנטימטים בעניין הזה. אם הם בונים על הילד החדש, ברור שאם הוא יחזב הוא יקבל הזדמנות. יזיזו את לבה הצידה ולא קרה שום דבר. ולפי התקשורת, ואתה מרגיש את זה פה תמיד בתורי דעה של המערכת, של ספורט, של מונדו, ברגע שזה הכל נגדו, זה פשוט הכל נגדו, מסמנים אותו, והקהל נגדו, זה לא יעזור. עוד משהו חשוב על העונה הזאת, המגרש הזה עושה נזק גדול מאוד לברצלונה, הקהל לא מחובר לקבוצה, הקהל לא מגיע בכלל למגרש הזה, לא אוהבים להגיע לזה, וזה משפיע, אתה רואה שפעם, הקאמפ נו תמיד היה מבצר, תמיד היה קשה להגיע, קל לשחק כמו ברצלונה במגרש הזה, כי אין אווירה, אתה בא לקונצרט, אתה בא למשחק שכמעט, הייתי פה, זה 20 דקות בבית שלי, הייתי 6-7 משחקים השנה, זה לא אותו דבר להגיע לקאמפ נו, מאשר להגיע למוג'וריק, המקומים לא סובלים את המגרש הזה בגלל הגישה, רק בגלל הגישה, ובגלל נהירות, חצי המקומות במגרש, אתה בכלל לא רואה את החצי מהמגרש, כלומר, חצי המגרש זה, אתה רואה חלק, אתה לא רואה הכל, והכל זה מתחבר לעונה לא טובה של ברצלונה בליגה. לא שווה לקנות כרטיס בשביל הדבר הזה. זה נקרא... יוני, סטארטה... יאללה פברואר, אתה מוצא באתר ב-20-30 יורו, אם אתה חבר מועדון. באמת אני לא צוחק, אם אתה רושם את השם של המגרש... בתר אשדוד זה יותר יקר, מה זה? כן, ואם אתה רושם אפילו, אתה נכנס עכשיו, אתה נכנס לכל החודשיים הקרובים, אתה רושם את השם של החלוץ, אתה מקבל 50% הנחה, אם אתה חבר מועדון, 75% גם על כל הכרטיסים, הם פשוט לא מצליחים למכור, כי גם קר שם, ועוד בכלל ינואר, פברואר, קרים פה, אבל שוב, המקומיים לא אוהבים את המגרש, וזה משפיע, כי אין אווירה, אין חשק, ואנחנו רואים גם שחלק השחקנים החדשים לא התחברו, לא דיברנו על פליקס, שהתחיל חזק מאוד, והיום גם, התחילו גם כל הזמן להיכנס בו, להיכנס כל יום, התחרות היום בתקשורת זה מי נכנס בו יותר חזק, על ההצלנות שלו, על הסרט גוף שלו, על מה שקורה שאיבוד הכדור, מביאים שחקני העבר שרק קוטלים אותו, ובניגוד למה שאתם אומרים, דווקא צ'אבי מאוד יציב פה, מאוד חזק פה, מקבל תמיכה, מאמינים בו, אוהבים את התמיכה שלו בצעירים, זה לא יימשך לנצח, אבל עד היום כרגע בתקשורת פה, גם טלוויזיה וגם עיתונים שומרים עליו. הוא מקבל המון קרדיט בגלל סגנון משחק שלו וקידום הצעירים שלו. אני את הקולות על צ'אבי שומע רק בישראל, לא שומע אותם פה. לגבי המעמד, רק נהיה לגבי הזכרת את העניין של התקשורת והמעמד של לבנדובסקי וצ'אבי, מילה לגבי צ'אבי, אני לא חושב שזה מדויק, אני חושב שזה מתחילים קצת להרעיד לו את הכיסא, וזה מתחבר, אני חושב שזה גם לעניין של לבנדובסקי וגם לעניין של צ'אבי, הדברים האלה בספרד הם מאוד מאוד קשורים לקבוצות עצמן, זאת אומרת, אנחנו הרבה אוהבים לדבר פה על העניינים של עיתונאי חצר ומי מקבל הדלפות מקבוצות, ממועדונים כמו מכבי תל אביב, מכבי חיפה. חבר'ה, גם בספרד יש את זה ואני חושב אפילו ברמה הרבה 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 יותר גדולה.
ולבנדובסקי, הזכרת יוסי את העניין שהוא מחזיק בחוזה שהוא לא זול, הוא לא זול, בטח במצב הכלכלי של ברצלונה, ואני אומר את זה בזהירות כי אני לא יודע, אבל אני אומר דבר כזה, אני מאוד מאוד לא אופתע, אם יש דברים שהם לא בהכוונת ברצלונה, כמו לשחקנים כמו פרנקי דה יונג, אלבה, גם טרשטגן לפעמים, אם היה את ההכוונה הזאת שלהגיד לו יאללה חבר, להיכנס בהם, להיכנס ולהגיד יאללה חבר, אנחנו צריכים את החוזה שלך, אנחנו צריכים את המיליונים כדי להביא את החלוץ הבא או את השחקן הבא שאנחנו צריכים. ככה, ממש בקצרה להשתלבות של רוקי, מהשני משחקים, אתה אופטימי? אני אגיד דבר כזה, בוא נגיד לפני, אני לא פולני, אבל יש לי את העניינים הפולניים בשחקנים, ואני יכול להגיד שאני לא התלהבתי מהחתמה של רוקה, ואני אומר את זה דווקא לפני שהוא עשה משהו, בגלל ההשקעה הכספית על שחקן צעיר מאוד, ואני חושב שזה סיכון שהוא לא נכון בשעה כזאת כלכלית קשה של ברצלונה. אני כן מודע לעניין שככה מוצאים שחקנים גדולים, ויכול להיות שבפוטנציאל הוא ריבלדו הבא. אני לא חושב שאם אני לוקח בחשבון את המצב הכלכלי של ברצלונה, שצריכה למצוא אתם יודעים, את השקלים בין הקריות של הספה, משקיע כל כך הרבה כסף על שחקן צעיר כל כך שהוא לא באמת קרה זוג מעליים, ועוד דבר שאני בכלל לא אהבתי, זה הרף הגבוה שצ'אבי שם לו, שהוא אמר ש... כן, וואו, זה היה מיותר. מה זה מיותר? כאילו, למה זה טוב? אמרתי מיותק, אבל כן, מיותר, כאילו, זה פשוט... גם מיותק, כן. כן, גם מיותק וגם מיותר, כאילו, אם נסכים, הוא אמר שהוא יהיה... שאנחנו מצפים שהוא יגיע לרמה של מסי או קריסטיאנו רונלדו. נשמה, אם הוא יגיע לחצי מזה, אנחנו ננשק לך את המעליים. ירין, אתה ככה צופה מהצד, גם בדיון, גם במשחקים של ברצלונה. אני חושב שאתה נהנה בתור אוהד ריאל, לראות את ברצלונה לא טובה. תשמע, בנפול לא יבך, אל תשמח. ככה. אבל סתם, זה תראה בסוף, מי התחלתי לא את ריאל מדריד בערך בכיתה א', זה יצא 2006, אז היה, בדיוק התחילה הנסיקה של ברצלונה, פאפ ומסי, ואני זוכר מה זה לחזור אחרי מניטה ליום ראשון של בית ספר, ומה זה אחרי ה-6-2 או דברים כאלה, כאילו אני זוכר את זה טוב מאוד, את ההרגשות, אתה לא רוצה פשוט לבוא לבית ספר, אבל... אני זוכר איך זה לבוא שמח לבית ספר. אז כן, אז לי לקח הרבה שנים עד שהגעתי שמח לבית ספר, מהבחינה של ריאל מדריד וברצלונה, אבל אני כן אגיד, אני חושב את השני סנט שלי על ויטור רוקה, להקביל את זה כמובן לויניסיוס, ויניסיוס הגיע בגיל 18, התחיל בקסטיה, עשה שם דברים יפים, אני זוכר שהייתי ממש רואה קצת משחקים, וזה לא קרה לי עם אף שחקן, כי ממש היה לה בית רציני, 45 מיליון, זה עניינים, ואז הוא עלה לבוגרים, והציפיות שלו היו, שהוא יהיה מספר 7 אחרי קריסטיאנו רונלדו, אבל הוא לא היה, כי הוא לא קריסטיאנו רונלדו, אולי במנטליות הוא קריסטיאנו רונלדו, של לחזור חודש לפני, כאילו אתה פצוע, אתה חוזר חודש לפני, כי אתה לא רואה בעיניים, אבל מעבר לזה, היו עליו הרבה מאוד ציפיות, והגדולה של ויניסיוס, אני חושב, ושל הצוות מסביבו, זה שהם מאוד מאוד האמינו בו. זאת אומרת, האוהדים כבר באיזשהו שלב נשבר להם ממנו, נשבר לאוהדים מויניסיוס, ואמרו, די, עזבו, עוד פלופ וזה, הוא מנסה להיות נעימר 2, הוא זה, אבל הוא בסוף התעלה על עצמו והביא עונה שעברה, ולפני שתי עונות באמת הראה שהוא שווה את הסכומים הענקיים האלה. אני בשביל אוהדי ברצלונה, לא בשבילי, אני מבחינתי, אני ארוויח עוד שחקן שכיף אולי לראות, אבל כל הציפיות האלה, ואוהדי ברצלונה למודי ניסיון, על זה שאנסו פאטי, ועכשיו מקווה שאולי קיים ימין ימל, כי הוא באמת שחקן שיש לו כישרון אדיר ברגליים,
כשמניחים עליהם את כל הציפיות האלה, זה קריסה. כי כשמביאים לך את מספר 10 אחרי ליאו מסי, זה בעייתי מאוד. ועם כל הציפיות האלה, אני חושב שפשוט אוהדי ברצלונה חייבים רגע לקחת לג אחורה, ובטח צ'אבי עם כל האמירות, עם בטח כל האמירות האלה של להיות קריסטיאנו רונלדו או ליאו מסי, הוא לא צריך, הוא צריך להיות ויטור רוקי הראשון, והכל בסדר, תנו לו את הזמן שלו, תנו לו את השנתיים שלו אפילו להתפתח, ולהפוך לצחקן הרכב, ושהוא ידע שיש לו הרכב בטוח, ושהוא לא יצא פתאום להשאלות כמו אנסו פאטי לברייטון, פתאום הוא נפצע, פתאום זה פתאום. אז להאמין בו לגמרי, לתת לו את הביטחון הזה, בטח גם התקשורת, זאת אומרת, אם התקשורת תתחיל לקטול אותך שניים, שלושה משחקים, אתה כבר תגיד למה אני צריך את זה. זאת אומרת, אני בברצלונה, יופי, אבל זהו, זה לא מעבר, ואין לי רצון להתפתח פה, אני רוצה לעבור למקום אחר. אז תנו לו את הזמן. אם נראה שיש לו באמת כישרון מרגליים וזה, הוא ייתן גם בראש, וגם לנו ייתן בראש. אז זהו, אז ככה, הטייק שלי על ויטור רוקי, ממה שהספקתי לראות, קודם כל הוא חלוץ נורא שונה, וגם אריאל טוויטו בקבוצת, אני אספר לכם ספוילר, קבוצת וואטסאפ של כותבים של חולה כדורגל, פחות אופטימי, כי הוא חלוץ שלא מעורב במשחק, ולא נוגע הרבה בכתור, אז הוא פחות אופטימי, גם אתה עוז ככה, אבל אני דווקא ראיתי כמה דברים חיוביים שאני כן חושב שיכולים לעבוד בברצלון. קודם כל הוא מביא לה המון מהירות ותנועה לעומק, וכשאתה שחק עם חלוץ כמו לבנדובסקי וכמו ז'ואאו פליקס, אתה יודע, השחקנים לרגל, יש לך עוד סטן שאתה יכול לבנות עליו גם במהירות. עכשיו, נגד קבוצות עם בלוק נמוך זה פחות יעבוד, אבל יש לנו חוש לשערים, הוא כן מצליח להביא את עצמו למצבים, ואז גם אם הוא מחמיץ ולא קרה שאת עכשיו, עצם זה שאתה מייצר לעצמך שערים, בין אם זה בנחישות, בין אם זה, אתה יודע, כדרור קטן בתוך הרחבה, זה חשוב, ואתה לא תצטרך לגעת הרבה פעמים בכדור כדי לשים שערים, ואנחנו רואים חלוץ אחר שדיברנו עליו כזה בקטנה היום, ארלינג הולנד, הוא יכול לא לגעת בכדור ולהיות מעורב בשערים ולכבוש, ויטור רוקי, לא ארלינג הולנד, אבל היכולת הזאת להגיע למצבים, לייצר מצבים לעצמך בתוך הרחבה היא מאוד חשובה, הוא עדיין שחקן צעיר, ואולי הוא יעשה טוב ללוונדובסקי ולוונדובסקי יעשה טוב לויטור רוקי. טוב, ממש ככה בקצרה לססונה, למרות שהיא קבוצה קטנה, אבל אם במעמד הזה, אז חשוב לדבר עליה. אנטה בודומיר, זה היה השחקן שצריך לחשוש ממנו, מי רוצה, עוז? יאללה, דבר. אפשר לומר שזה השחקן אולי היחידי שצריך באמת לחשוש ממנו באוססונה, אפשר לומר, אם נסתכל רגע על השורה של השורה הסטטיסטית באוססונה, אז יש את בודומיר, וישר, אם אני לא טועה, גג שלושה, שתי שערים כאילו כל העונה. שני שערים, כן. שתי שערים, הפער הוא מטורף. ואומנם הוא לא בודימיר, הוא לא איזשהו חלוץ, אתה יודע, לא חלוץ מהשורה הראשונה וגם לא מהשלישית, אבל השורה הסטטיסטית שלו בסך הכל, גם באוססונה וגם בעונות קודמות במיורקה, בסדר גמור, זאת אומרת, הוא הגיע בגרושים ממש לאוססונה, והוא עושה עונה יפה מאוד, העונה הזאת זה לדעתי העונה הכי טובה שלו. הוא כרגע עם תשעה או עשרה, הוא כבר, כן, תשעה או שמונה שערים בליגה. תשעה שערים בליגה? עונת השיא שלו הייתה במיורקה, ב-19-20-13, כאילו, הוא בדרך לשמור את הזה. כן. נראה שהוא בדרך, כן. אז כאילו, אז צריך גם לפחד ממנו בעיקר שההגנה של ברצלונה לא מסתדרת עם חלוצים הרבה הרבה פחות טובים. וגם אני, וגם תכלס לברצלונה, ברצלונה לא יכולה לזלזל כרגע באף קבוצה אפילו בקבוצה בליגה הערבית. אני חושב שמה שחשוב להגיד פה, וזה באמת נקודה קטנה, שברצלונה איבדה בשנים האחרונות מכוח ההרתעה שלה. זאת אומרת, אם פעם הייתי מגיע לשחק מול ברצלונה, הגדולה, ענקית, ליאו מסי, נאמר, סוארז, וגם לפני כן, צ'אבי ובוסקץ, אני לא, אין היום את הכוח ההרתעה הזה. זאת אומרת, גם עם קבוצה שעכשיו במקום 12, אפילו לא באיזה פלייאוף לקונפרנס ליג, אבל היא יכולה להפתיע. זאת אומרת, היא לא, אני לא חושב שהיא באה עם פחד.
לפעמים זה מה שצריך, בעיקר בנוקאוט, זאת אומרת, אתה צריך משחק אחד, משחק אחד לתת 200%, ואתה עובר, ואתה מגיע לגמר, זאת אומרת, הם יכולים לעשות את זה לגמרי, אז לא, בטח לא לזלזל, אני לא רואה פה מצב שזה יהיה איזה 4-5-0 מניטה כזאת, אני רואה אם ניצחון של ברצלונה, אז ניצחון דחוק, ולדעתי זה יגיע גם להערכה, זאת אומרת, זה לא יגענו ב-90 דקות. יוני, מה דעתך? יש פה סיכוי להפתעה? קודם כל כן, המשחק הקודם ביניהם בליגה נגמר 2-1, אם אני זוכר נכון, לרנדובסקי הבקיע סמוך לסיום בפנדל. שחקן אחד שהייתי שם לב אליו חוץ מהחלוץ הוא אורוז, איימר אורוז, קשר התקפי שאני מאוד אוהב לראות אותו בססונה. שנה שעברה ברסה כמעט הותחו, שהייתה ברסה טובה, הגיעה בכושר טוב, כמעט הותחו מול בטיס והם עברו רק בפנדלים. ובסוף זכו בגביע, אז בטח שהמשחק פתוח, בטח בגלל היכולת של ברצלונה השנה, אבל אני חושב, צ'אבי, כמו שאמר רוז בהתחלה, מבין שזו אופציה טובה להפוך את העונה הזאת ולצמור מומנטום, ועוד משהו, צ'אבי ניצח, משהו הגיע המון המון משחקים צמודים, עם המון המון ווינריות, המון המון 1-0, ולמרות היכולת הלא כל כך טובה של ברצלונה, אני כן חושב שזה מפעל חשוב עבורו, כדי להחזיר את ברצלונה למסלול. משחק פתוח לחלוטין, אבל ברור שברצלונה עדיפה, ולדעתי גם תעבור את אוססונה, שבסוף היא באמת קבוצה די די בינונית. היא הגיעה לפה כי שנה שעברה נצלה הגרלה בגביע להגיע לגמר. לגמר, אבל זהו, זה לא מעבר לזה. קבוצה שמחזיקה טוב את הכדור, מניעה אותו טוב, מנצל בדרך כלל את הביתיות. הופעה ראשונה שלה בטורניר כזה, אבל היא תבוא במון המון התלהבות. אני זוכר את הגמר גביע מולה, היה משחק מאוד מאוד קשה, שחקנים נתנו את הכל, אבל לברסה יש עוד טיפה יותר איכות, ואני חושב שזה מה שיחרר את המשחק. עוד שחקן ששווה לדבר עליו זה דוד גרסיה, בלם, בלם שהגיע מאוססונה לפני צפת, 3 הופעות, אז זה גם משהו שככה ראוי להערכה. קפטן, הקפטן. והקפטן, יש לו גיל 29, אז ככה זה יפה מאוד שגם בגיל כזה וגם מקבוצה קטנה אפשר להגיע לנבחרת, אז זה גם סיפור יפה. עוד משהו לגבי אוססונה שאתם חייבים להגיד, אבל כאילו לא תסיימו את הפרק עם הרגשה טובה, או שנעבור להימורים ותחזיות. קבוצה שמתבססת הרבה על שחקני בית, מחלקת נוער טובה מאוד, קבוצה מאוד ביתית, לא תמיד מקבל את החשיפה שלה. הקהל שם דרך אגב סולד אאוט כמעט כל משחק, הרבה שנים גם בליגה שנייה. זה לא מגיע לה כמה דקות תהילה פה בחלק הזה. ואני מקווה כן, בדיוק, זהו. לא, אבל אתה על תקן עומד ריאל, אתלטיקו פה. טוב, בכל מקרה, יאללה, הימורים ותחזיות, אני אתחיל ונזרום משם. אני חושב שנלך על הקלאסי, קלאסיקו בגמר. ירין לילה. אני אומר קלאסיקו בגמר גם, אבל זה יגיע לדעתי בשני המשחקים לשתי הערכות, גם בברצלונה אוססונה וגם באתלטיקו. לא אמרתי עד כדי ככה, יפה שאתה... לא, אנחנו נכנסים פה, זה כמו בווינר, נכנסים גם לקרנות אם צריך. עוז! אתם לא תופתעו שאני פחות אופטימי, אני חושב שהגמר יהיה ריאל מדריד אוססונה. המשחק של ברצלונה ואוססונה יהיה קרב חפירות מרגיז, לדעתי גם מסתיים בהערכה. מאמר על 2-1 אוססונה בהערכה. וואו, עוד יותר מדויק. בקיצור, ריאל אוססונה, טוב, יוני, מה דעתך? אני אפתיע, כי אני אלך נגד עוז, או קצת זה, אני אלך על ברצלונה אתלטיקו בגמר. לפני 3 קרבות מול אתלטיקו, ראש בראש, אני באמת חושב שזה המשחק הכי פחות חשוב משלושת המשחקים האלה. ריאל מגיע קצת עם בעיות במרכז ההגנה, אני חושב שזה כל צמוד, וזה יכול ללכת לכל כיוון, ויש לאתלטיקו מספיק כלים כדי לעשות לריאל נזק. ואין לך בעיה להפסיד את המשחק הזה, אתה אומר גם. לא, יש לי בעיה להפסיד כל משחק, אני לא רוצה להפסיד, אבל... לא יפתע, אותי זה לא יפתיע אם אתלטיקו נצח את המשחק. אני חושב שזה לא כזה, בסוף, עם כל הכבוד, ריאל סופרקאפ לא תמיד
בא אליו כמו שבא אליו משחק ליגת אלופות. יש המון משחקים עדיין, יש עומס על מספר שחקנים ספציפי. הכניסה הזאת של ויניסיוס היא לדעתי לא מקצועית, היא יותר מדי כוחנית. לא נראינו טוב בשתי המשחקים האחרונים, אני חושב משחק הרבה יותר פתוח ממה שהצגתם פה. ריאל יכולה כמובן לעבור, אבל זה יהיה משחק מאוד מאוד קשה. טוב, בואו נקווה שפחות נהנה מהמשחק, אני אצליח לראות רק את המחצית השנייה, אבל לא נורא, מקווה שרוב האירועים יהיו במחצית השנייה. חברים, וואלה, היה ממש נחמד, הפאנל המרובע, המלאכה הייתה מרובה ומאוד טובה, אז תודה רבה לכם. ירין לילה, שפו. ירין לילה מפודקאסט 1 אפשר לצריך להגיד. לא, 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 איפה, חכה. אין קביעות? לא, עדיין אין קביעות שם? לא, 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 אין קביעות. אבל בסדר, אנחנו לאט לאט, אולי שתהיה קביעות פה. למה לא, למה לא? אתם תמיד מוזמנים, זה כיף. אוס כהן, הופעת בחורה בפודקאסטים בכלל, כאילו זה... צלחת את זה יפה מאוד. היה תענוג, ואני מבחינתי, אם הצופים רוצים להישאר, אז אנחנו נהיה עוד איזה 4 שעות ככה. למה לא, למה לא? אני אחרי שעתיים בפרק עם עידן שמש אתמול, אבל פה סיימנו 10:00, אני מרוצה מעצמי. יוני, תודה רבה. רוצה לפרגן קודם כל לשני החבר'ה הצעירים, הופעת בחורה טובה מאוד של עוז, ירין אגדה של ריאל מדריד, אז אני תמיד שמח לשמוע דעות נוספות של אוהדים. היה כיף, ויאללה, שיהיה כדורגל, יותר מעניין. וואלה, איזה תמיכה פה של הוותיקים בחדר הלבשה של חולה על כדורגל, מרגש. זה חדר הלבשה בריא, אחד מרים את השני, מקדם את עצמו. תודה רבה, יוני מונפו, עוז כהן, ירין לילה, נעמתם לי מאוד, יוני כמו תמיד, ועוז וירין לראשונה, ואני פרד מהמאזינים, והצופים, והמאזינות, והצופות, שלנו בכל הפלטפורמות, אתם מוזמנים ומוזמנות לשתף, לתייג ולהעיר את עינינו, להיפגש בפרק הבא עם עוד תוכן מעניין ואיכותי, תשמעו על עצמכם, וכמו תמיד אני רוצה לסיים עם ברכה קצת יותר ארוכה, שבעזרת השם כל הפצועים, החיילים והחיילות, רפואה שלמה לכולם, ושבעזרת השם החטופים והחטופות יחזרו לשלום לביתם, ושבעזרת השם אנחנו נסיים את המלחמה הזאת, חזקים וחוזקים ונצא עם ניצחון, רוחת ניצחון, ועם ישראל חי. אמן ואמן.